כל הפוליטיקאים שלנו נביאים מניבות. טוב, לא כל, הרבה, חלק. חלק מהפוליטיקאים שלנו מקפידים ללכת עם מניבות, שהן בסופו של דבר חתיכת בד חונקת, לא פרקטית ולא נוחה. אבל למה הם עושים את זה? איך הפכה פיסת הבד הזו לסמל סטטוס? איך היא הגיעה אלינו לישראל? ולמה עדיין משתמשים בה בכלל? עד המאה ה-17 הופיעו גרסאות מוקדמות של עניבות וצעיפים, בעיקר במדים צבאיים, מסין במזרח ועד לאימפריה הרומית במערב. אבל מי שהפך את העניבה לפריט לבוש פופולרי היה המלך הצרפתי לואי ה-13. כך לפחות אומרת האגדה. זה קרה בתקופת מלחמת 30 השנים, שהייתה מעין מלחמת עולם קטנה בתוך אירופה. המלך לואי ה-13 גייס לצבאו שכירי חרב קרואטים שנהגו ללבוש צעיפים כחלק מהמדים שלהם. הוא התאהב בקונספט והפך את העניבה לפריט חובה באספות המלכותיות. הוא העניק להם את השם לקרבת כמחווה לחיילים הקרואטים. קרבת? קרואטי. הקרבת הפכה לפריט אופנתי נחשק ברחבי פריז, גם לנשים וגם לגברים, ומשם התגלגלה לכל רחבי אירופה. אבל את המראה המודרני קיבלנו בימי המהפכה התעשייתית, כשאנשים חיפשו גרסה נוחה יותר, שאפשר יהיה לעבוד איתה יום שלם. ככל הנראה התהליך הזה, שהוציא גברים לעבודה והשאיר נשים בבית, גם קיבע את העניבה כפריט גברי ומקצועי בעיקרו. ועדיין. היא לא נוחה וכנראה גם לא תהיה כזו. אז מה בכל זאת הופך את העניבה להיות פופולרית כל כך במדינות רבות? יש כל מיני תיאוריות. למשל, שהיא משדרת יוקרה בשל מוצאה האצילי, או שהיא עדיין נחשבת סמל להצלחה כלכלית עוד מהימים ההם. יש גם תיאוריה שאומרת שהיא משדרת מיניות גברית, ובכך תורמת לביטחון ולדימוי העצמי של הגבר. עד כמה תורמת? מחקר באוניברסיטת קליפורניה גילה שגברים שלבשו חליפה עם עניבה הצליחו לחשוב טוב יותר על פתרונות לבעיות ביחס לאלה שהסתפקו בלבוש צנוע. אז אפשר אולי להבין למה העניבה פופולרית באירופה עם המעמדות ההיסטוריים שלה, או במדינות כמו ארצות הברית, יפן וקוריאה, שבהן ההצלחה הכלכלית היא ערך עליון. אבל מה לנו ולה? הרי כשהחלוצים הגיעו לישראל, הם עסקו בהפרחת השממה ובעבודת כפיים. עניבות לא היו סמל שצריך להתגאות בו, וחשוב יותר היה לשמור על צניעות ולהיות תכליתיים. הגישה הזו השתרשה בחברה הישראלית גם בשנים המאוחרות יותר. אלא שלא רק חלוצים בנו את הארץ. בעליות המאוחרות יותר הגיעו הנה אלפי בורגנים שנהגו ללכת עם עניבות בארצות המוצא שלהם באירופה ובמזרח התיכון. שלא לדבר על אנשי היישוב הישן והאליטות הערביות שרצו לחכות את המעמדות הגבוהות גבוהים באירופה. נכון שראש הממשלה הראשון, דוד בן גוריון, ממש סלד מחליפות והעדיף להגיע למפגשים רשמיים בבגדי החאקי שלו, אבל ככל שהתרחקנו מימי החלוצים, העניבות קיבלו יותר ויותר לגיטימציה, ואפילו הפכו, עם השנים, להיות בולטות יותר. אם בעשורים הראשונים של המדינה ראינו עניבות בעיקר בגוונים שחורים ואפורים, בתחילת שנות ה-80 הפכו העניבות להיות צבעוניות יותר, בהשפעת האמריקאים. מקוד לבוש רשמי וסמל לאלגנטיות, הפכה העניבה להצהרה אופנתית, לאמצעי לביטוי עצמי ולבניית תדמית. כי עניבה אדומה משדרת דומיננטיות, כחולה נוסכת ביטחון, ועניבה צהובה משדרת עוצמה לצד נינוחות. אלא שבהשפעת כל חברות ההייטק הפחות פורמליות, כל העסק הזה מתחיל לראות קצת מבוגר ומיושן. יותר ויותר אנשי עסקים ופוליטיקאים הולכים על האופציה הפרקטית ומסתפקים פשוט בחולצה מקופטרת. יכול להיות שגם זו רק אופנה חולפת?